הערבה. רצינו לעשות פרודיה מגניבה לקומונה חברה שהרימו הפקה והשקיעו בטירוף לטיול שבסוף נדחה. מוריד את הכפיים ויפות, עולה על שולחן, זורק מילה בערבית, הולכת באוטובוס, לא עשיתי פר, יש מקום פנוי, אז יאללה נתיישב. יאללה בטוב אל תהיו מביכים, משחקים עם מטריות גם כשלא יורדים גשמים, היה קשה לכם בחנוכה ומנהיגים, אבל עכשיו אני צועק. מטריונת עכשיו אנחנו מנסים לעוף. מטריונת חם לי, מה קרה לי, איפה ארי, יש פה 1000 מעלות. לבנות מחניכים לחנכו את הקרנבים ולזרוק פניות, מניפות, מנייר, מקפצות, מנופפות, עושות תנועות מוגזמות, צועקות על אנשים מאחוריי, עושה תנועות ידיים, כולם מאחוריי בינתיים. חם לי פה למות, אני לבושה כמותות. יאללה ברטוב אל תהיו מביכים, מנקים מכוניות ונראים מגניבים, היה קשה לכם בחנוכה ומנהיגים, ועכשיו מתמתחים. מטיילים ורוקדים מגניבים, עושים תנועות מוזרות מאחוריי. מטיילים ורוקדים מגניבים, אז בוא נשב בתוך חממות על ירקות עם אוזניות מבטיות. יאללה ברטוב אל תהיו מביכים, נדרכים על קירות כמו בסרטים, היה קשה לכם בחנוכה ומנהיגים, אז תודה לאלוהים. גד בה, אוהבים אתכם, ערבה, המועצה הכי טובה. עידן, חצבה, עין יהב, ספיר, צופר, צוקים, פרן. ערבה.